אז עכשיו אני הולכת להסביר איך תופרים תפר סטן, תח סטן יותר נכון. אני משתמשת בשני סיבים של חוט מולינה. במקרה הזה אני מתחילה מאחת הפינות. אם הצורה הייתה פחות סימטרית וישרה, הייתי מתחילה דווקא מהאמצע. אז אני מתחילה עם השיטה יותר קרה, שזה בעצם כל פעם לעלות באותו צד, ואז לרדת באותו צד. אני עושה פשוט תפר מקצה אחד עד לקצה השני. וככה ממלא את הצורה. עכשיו כשאני הופכת את העבודה, אז אפשר לראות שמהצד השני גם רואים את התפרים, וזה בעצם גם גורם לי לבזבז יותר חוט. כן, גם מושכת את החוט מהצד הזה וגם מהצד היפה. אז כדי לחסוך בחוט אני יכולה לעשות את התפר הזה בצורה הזאת. אני אעשה את זה בצד השני. אני מתחילה באותה דרך. ועכשיו במקום לחזור לכאן, לאיפה שהתחלתי, אני עולה מאותו צד שבעצם ירדתי. ואז מגיעה לכאן. ואז עולה עוד פעם מאותו צד שירדתי. במקרה קרה שהשארתי רווח, נגיד כמו שנעשה עכשיו, אם יש לי רווח, אז אני פשוט חוזרת וממלא אותו. עכשיו כשאני פה, אז אפשר לראות כאן שבזבזתי הרבה פחות חוט וגם העבודה שלי יותר נקייה מאשר בצד הזה. ומהצד הזה, מצד היפה זה נראה בעצם אותו דבר.